שלום וברכה, מסכת מגילה דף למד א', אנחנו מתחילים בדף למד עמוד ב' במשנה למטה. המשנה הולכת לפרט מה קוראים בכל חג בשנה, כאשר מה שהמשנה לא תפרט, הגמרא תביא אחר כך ברייתא שתרחיב את העניין. ואומרת המשנה, בפסח קוראים בפרשת מועדות של תורת כהנים, דהיינו שנמצאת בספר ויקרא. בעצרת, שזה חג השבועות, קוראים את הפרשייה ששם מופיע הפסוק שבעה שבועות. בראש השנה קוראים את הפרשייה שמופיע בה הפסוק בחודש השביעי באחד לחודש. ביום הכיפורים קוראים את פרשת אחרי מות שני בני אהרון, ששם מפורט עבודת יום הכיפורים. ביום טוב הראשון של חג הסוכות קוראים שוב בפרשת מועדות שבתורת כהנים, ובשאר כל ימות החג קוראים בקורבנות החג. בחנוכה קוראים בפרשת בנשיאים, בפורים קוראים בפרשת ויבוא עמלק, בראשי חודשים קוראים ובראשי חודשיכם, במעמדות קוראים במעשה בראשית. והגמרא במסכת תענית מפרטת מה סדר הקריאה. שביום הראשון הם היו קוראים בראשית וירקיה, בשני תהיה רקיה ויקבו המים, בשלישי יקבו המים ויהיה מאורות, ברביעי יהיה מאורות וישרצו המים, בחמישי ישרצו המים ותוצא הארץ, ובשישי תוצא הארץ ויחולו השמיים. ועתה, מדוע קוראים במעשה בראשית דווקא במעמדות? שבשביל הקורבנות מתקיימים שמיים וארץ. בתעניות, הפכנו דף קוראים ברכות וכללות, מפרשת בחוקותיי כדי להודיע שעל עסקי חטא באה פורענות לעולם, וכך יחזרו בתשובה והתנצלו מהצרה שהם מתענים עליה. ואומרת המשנה שאין מפסיקים בכללות, אלא אחד קורא את כולם. ולא מחלקים אותם בין שני עולים לתורה, אלא אחד קורא את כולם, ושניים הראשונים הם קוראים בפרשת הברכות. בשני ובחמישי, בשבת במנחה, שקוראים בהם בתורה, אז קוראים כסדרן, והגמרא תביא מחלוקת בעניין, ואין עולים להם מן החשבון. דהיינו, כשיגיע יום שבת, יצטרכו לחזור על מה שקראו בשבת במנחה ובשני ובחמישי ולקרוא אותו שוב. ומסיים את המשנה, מניין שמצווה לקרות ביום המועד מענייני המועדות, שנאמר, וידבר משה את מועדי השם אל בני ישראל, מצוותן שיהיו קוראים כל אחד ואחד בזמנו. ואומר רש"י שהגמרא עכשיו מביאה ברייתא שלמה שהיא ממשיכה עד המילים ושאר כל ימות החג קוראים בקורבנות החג, אלא שהגמרא לא מביאה את הברייתא ברצף, שבעלי הגמרא הפסיקו את הברייתא כדי לפרש בכל מועד מה קוראים ביום טוב שני של גלויות, שהברייתא נשנית בארץ ישראל ששם עושים רק יום טוב אחד. ואומרת הגמרא, תנו רבנן שנו רבותינו בברייתא, בפסח קוראים בפרשת מועדות ומפטירים בפסח גלגל. דהיינו, בעניין קורבן הפסח שיהושע עשה עם עם ישראל כשנכנסו לארץ, ומאירה הגמרא, והעידנה דאי כתרי יומי, וכעת שיש שני ימים טובים, אז יום הקמה בפסח, ביום טוב הראשון של פסח מפטירים גלגל, ולמחר, ביום טוב שני של פסח, מפטירים בפסח יושיהו. דהיינו, בעניין קורבן הפסח שהקריבו בימי יושיהו, ושאר ימות הפסח מלקט וקורא מעניינו של פסח. שואלת הגמרא, מהי, מה זה מעניינו של פסח? אמר רב פאפה, מה פה סימן? שזה ראשי תיבות, רש"י מסביר, משחו קחו לכם צאן, עם כסף תלווה את עמי, פסול לך, וידבר שבפרשת בעלותך. ורב פאפה מחדש, שאפילו שהברייתא אמרה שכל אחד מלקט וקורא, דהיינו יכול לקרוא מה שבא לו כל זמן שזה מעניינו של פסח, בכל זאת, יש איזשהו מנהג שקובע מה קוראים. ממשיכה הברייתא, יום טוב האחרון של פסח, קוראים ויהי בשלח ומפטירים וידבר דוד. מסביר רש"י שקוראים את ויהי בשלח פרעה לפי שביום שביעי של פסח אמרו שירה על הים, ומפטירין, מדבר דוד, שגם זה שירה, הוא מדבר בה מיציאת מצרים, שכתוב, עלה אשן באפו וגומר, וישלח חיצה ויפיצם וגומר. ולמחר, ביום טוב שני אחרון של פסח, קוראים את כל הבכור, ומפטירים עוד היום. והסיבה להפטרה הזאת בישעיהו, לפי שהיא מדברת על מפלתו של סנחריב, שהייתה בליל פסח. אמר אביי, והוא חולק על מה שאמר רב פאפה, והעידנה ובימינו נהוג אלמה למקרה, נוהגים העולם לקרות לפי הסימן הבא, משך תורה, קדש בקספה, פסל במדבר, שלח בוחרה. שאלה סימנים למה קוראים בכל אחד מימי הפסח. משך זה פרשת משחו קחו לכם, תורה שזה שור, שור או כסף, קדש מלשון קדש לכל בכור, בקספה שקוראים עם כסף תלווה את עמי, פסול שכתוב פסול לך, במדבר הכוונה לוידבר שבספר במדבר, שלח לפרשיית בשלח פרעו את העם, ובוכה שזה בכור הכוונה לכל בכור שבספר דברים. וממשיכה הברייתא בעצרת, דהיינו בחג השבועות, קוראים את שבעה שבועות ומפטירים בחבקוק. והסיבה שמפטירים בעצרת בחבקוק, ששם מדובר על מתן תורה, כמו שכתוב אלוה מתימן יבוא. אחרים חולקים על תנא קמא ואומרים שקוראים בחודש השלישי ומפטירים במרכבה. שמעשה מרכבה שמופיע ביחזקאל תואם גם את הופעת השם בהר סיני. והזוהר אומר שפרשייה זו התגלתה ליחזקאל בחג השבועות. ואומרת הגמרא והעידן דאי כתרי יומי
ועכשיו שאת חג השבועות עושים שני ימים טובים, אבדינן כתרוויו ואיפחה. עושים כשתי הדעות, אבל הופכים ביניהם. שביום הראשון קוראים את בחודש השלישי ומפטירים במרכבה, וביום השני קוראים את שבעה שבועות ומפטירים בחבקוק. ממשיכה הברייתא, בראש השנה קוראים את פרשיית בחודש השביעי, ומפטירים בירמיה, היכן שמופיע הפסוק, אבן יקיר לי אפרים. והסיבה, משום שמופיע שם את הפסוק, זכור אזכרנו, רחם הרחמנו. ויש אומרים שקוראים את הפרשייה והשם פקד את שרה ומפטירים בחנה. והסיבה לדבר מסביר רש"י, לפי שפקידתה של חנה הייתה בראש השנה, ואת עקדת יצחק מזכירים כדי שתיזכר לנו היום במשפט. ואומרת הגמרא, והעיד נדעי כתרי יומי, וכיום שאנחנו עושים שני ימים טובים, אז יום הקמה אומרים כיש אומרים, שקוראים את והשם פקד את שרה ומפטירים בחנה, למחר, ביום טוב שני של ראש השנה, קוראים והאלוהים ניסה את אברהם ומפטירים הבן יקיר. וממשיכה הברייתא, ביום הכיפורים קוראים את פרשת אחרי מות, כפי שהזכרנו ששם הופיע סדר עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, ומפטירים בספר ישעיה ככה אמר רם וניסה, שפסוקים אלו מדברים במידת התשובה, שנאמר הלא זה צום אבחריו. ובמנחה של יום הכיפורים קוראים בעריות, והסיבה לדבר שמי שיש עבירות בידו יפרוש מהם, והעריות זה עבירה מצויה שנפשו של אדם מחמדתן ויצרו תוקפו. ומפטירים ביונה קוראים את כל ספר יונה כדי להראות את גודל כוחה של התשובה. ופותחת הגמרא סוגריים, אמר רבי יוחנן, כל מקום שאתה מוצא גבורתו של הקדוש ברוך הוא אתה מוצא אינוותנותו. ואין הכוונה לכל מקום, אלא בהרבה מקומות. דבר זה כתוב בתורה ושנוי בנביאים ומשולש בכתובים. הוא מפרט רבי יוחנן, כתוב בתורה, נקרא בפנים, כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים ואדוני האדונים, האל הגדול הגיבור והנורא, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. הרי שכתובה גבורתו של השם, וכתיב בתרי, וכתוב פסוק אחר כך, עושה משפט יתום ואלמנה, ואוהב גר לתת לו לחם ושמלה. הרי שגבורתו של השם מתבטאת דווקא בענוותנותו. דהיינו בדאגה לחוליה החלשה של החברה. הדבר גם שנוי בנביאים שנאמר פסוק בישעיה, כי כה אמר רם וניסה שוכן עד וקדוש שמו מרום וקדוש אשכון, וכתיב בתרי וכתוב בהמשך הפסוק, ואת דקה ושפל רוח להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים. הדבר משולש גם בכתובים, דכתיב שכתוב פסוק בתהילים, שירו לאלוהים זמרו שמו סולו לרוכב בערבות ביה שמו וילזו לפניו. וכתיב בתרי וכתוב בפסוק שאחריו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו. סגור סוגרם למאמרו של רבי יוחנן וחוזרים לברייתא. יום טוב הראשון של חג, דהיינו של חג הסוכות, קוראים בפרשת מועדות שבתורת כהנים, ומפטירים בזכריה, הנה יום בעל השם, ששם כתוב לחוג את חג הסוכות. ואומרת הגמרא, והעיד נדעי כתרי יומי, ועכשיו שיש שני ימים טובים, למחר מקרא החינמי קרינן, גם ביום טוב השני קוראים בפרשת מועדות שבתורת כהנים. אפטורי, מה עם מפטירין? איזה הפטרה קוראים ביום טוב השני? בספר מלכים שכתוב, ויקהלו אל המלך שלמה, ששם מדובר על חנוכת בית המקדש שהייתה באותה אספה והיא המשיכה עד בחג הסוכות. וממשיכה הברייתא, ושאר כל ימות החג קוראים בקורבנות החג. ומוסיפה הגמרא שיום טוב האחרון של חג הסוכות קוראים את פרשיית כל הבכור, והסיבה כי יש שם מצוות וחוקים ובכור. הוא מסביר רש"י שמתחילים לקרוא כבר לפני הבכור, שקוראים קודם כל את עשר תעשר, והסיבה לפי שיש באותה פרשה מצוות וחוקים הרבה הנהוגות בחג באותו זמן, שזה זמן האסיף והזמן שעניים צריכים לאסוף מאכל לביתם. ודבר נוסף, שבאותה פרשה יש את מצוות מעשר עני, ומצוות נתון תיתן, ופתוח תפתח, וענק תעניק לעבד עברי, ושילוח חופשי, ועבה תעביתנו. ומפטירים בספר מלכים, והיא כחלות שלמה, ששם מופיע שביום השמיני של חג הסוכות הוא שילח את העם. למחר, שזה יום טוב שני של שמיני עצרת, מה שנקרא בחוץ לארץ שמחת תורה, קוראים בתורה וזאת הברכה, ומפטירים ויעמוד שלמה. ועד לכאן הייתה הרחבה של הגמרא על הברייתא. וממשיכה הגמרא לפרט את ענייני קריאת התורה. אמר רב הונא אמר רב, שבת שחל להיות בחולו של מועד, בין בפסח בין בסוכות, מקרא קרינן, אנחנו קוראים בתורה את הפסוקים מספר שמות ראה אתה, הוא מסביר רש"י שיש שם מצוות שבת ורגלים וחולו של מועד שכתוב את חג המצות תשמור, ומכאן למדנו איסור מלאכה בחולו של מועד. אפטורי, ולגבי הפטרות בשבת כזאת, בפסח מפטירים חזון העצמות היבשות, הוא מסביר רש"י שיצאו ממצרים לפני הקץ, ובסוכות מפטירים ביום בו גוג, שהיא המלחמה האמורה בזכריה בהנה יום בעל השם. ציטוט מהמשנה, בחנוכה בנשיאים. הוא מפרט את הגמרא, ומפטירים בחנוכה בנרות דזכריה, שכתוב בהפטרה רוני ושמחי,
על שם ראיתי והנה מנורת זהב כולה. ואומרת הגמרא, ואם מקלה היא שתי שבתות, אם יוצא שחנוכה יש בתוכו שתי שבתות, כמה הייתה בשבת הראשונה מפטירים בנרות דזכריה, בתראיתה בשבת השנייה מפטירים בנרות שלמה, שכתוב שחירום עשה את המנורות חמש מימין וגומר. ציטוט מהמשנה שבפורים קוראים בויבוא עמלק ובראשי חודשים קוראים ובראשי חודשיכם. ואומרת הגמרא, ראש חודש יכל להיות בשבת, מפטירים בספר ישעיה והיה מדי חודש בחודשו. ואם חל ראש חודש להיות באחד בשבת, דהיינו ביום ראשון בשבוע, אז מאתמול, דהיינו ביום השבת, מפטירים מספר שמואל ויומר לו יהונתן מחר חודש. ועוד בענייני הפטרות, אמר אבונה, הפכנו דף, ראש חודש אב שחל להיות בשבת, מפטירים בספר ישעיה, חודשיכם ומועדיכם שנאה נפשי היו עליי לתורך. ושואלת הגמרא, מה המשמעות של היו עליי לתורך? אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיים להם לישראל שחוטאים לפניי, אלא שמטריחים אותי לידה איזו גזרה קשה אבי עליהם. ושואלת הגמרא, בתשעה באב גופי, ביום תשעה באב עצמו, מהי מפטירינן, איזה הפטרה אומרים? אמר רב, מה שכתוב בישעיה, איכה הייתה לזונה? ושואלת הגמרא, מקרא מאי, מה קוראים ביום תשעה באב? מביאה על כך הגמרא ארבע דעות. תניא, שנינו בברייתא, אחרים אומרים שקוראים ואם לא תשמעו לי. דעה שנייה, רבי נתן בר יוסף אומר שקוראים עד אנה ינעצוני העם הזה. דעה שלישית, ויש אומרים שקוראים את עד מתי לעדה הרעה הזאת. אמר אביי, דעה רביעית, העידנה נהוג אלמה למקרי, עכשיו נוהגים העולם לקרוא. כי תוליד בנים ובני בנים, ומפטירים את הסוף הסיפם. ציטוט מהמשנה, במעמדות קוראים במעשה בראשית, שואלת הגמרא, מנענה מילי, מה המקור לכך? ורשי מסביר, מה העניין לקרוא את בראשית אצל מעמדות? עונה על כך, אמר רבי עמי, שאלמלא מעמדות לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, פסוק בירמיהו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מה זה הברית שעליה מדבר הפסוק? הוכתי בברית בין הבתרים. ויומר, השם אלוקים, במה ידע כי ירשנה? אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שמא חס ושלום, ישראל חוטאים לפניך, ואתה עושה להם כדור המבול וכדור הפלגה? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, לאו. אמר לפניו, ריבונו של עולם, במה ידע? מה תאמר לי ללמדן דבר שהתכפרו בו עוונותיהן? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, קחה לי עגלה משולשת וגומר. כלומר, הקורבנות יחפרו עליהם. אמר לפניו, ריבונו של עולם, תנח בזמן שבית המקדש קיים שיש קורבנות, בזמן שאין בית המקדש קיים, מה תהיה עליהם? אמר לו, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות, כל זמן שקוראים בהם, מעלה אני עליהם? כאילו, מקריבים לפני קורבן ומוכל אני על כל עוונותיהם. ציטוט מהמשנה, בתעניות, ברכות וכללות, ואין מפסיקים בכללות. ושואלת הגמרא, מנענה מילי, מה המקור לכך שאין מפסיקים בכללות? מביאה על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר רבי חייא בר גמדא, אמר רבי אסי, דאמר קרא, פסוק מספר משלי, מוסר השם, בני אל תמאס. ומי שמפסיק בכללות באמצע, מראה עצמו שקשה לו לקרות. אומר רשי שבמסכת סופרים לומדים את זה מסוף הפסוק שכתוב, ואל תקוץ בתוכחתו. דהיינו, אל תעשו קוצים קוצים, פסקים פסקים. אלא שצריך לקרוא את הכללות ברצף. תשובה שנייה, ריש לקיש אמר, לפי שאין אומרים ברכה על הפורענות. ואם יעצרו באמצע הכללות, הרי יצטרכו להגיד מחדש את ברכו את השם והמבורך, ולא אומרים ברכה על הפורענות. שואלת הגמרא, אלא היכי אביד? אז איך בפועל קוראים את פרשת הכללות? עונה הגמרא, תנא שנינו בברייתא. כשהוא מתחיל, מתחיל בפסוק שלפניה, וכשהוא מסיים, מסיים בפסוק שלאחריהן. הוא מסייג את הדברים, אמר אביי, לא שנו שלא עושים את ההפסקה בכללות, אלא בכללות שבתורת כהנים, אבל כללות שבמשנה תורה, דהיינו בספר דברים, שם כן פוסק. שואלת הגמרא, מה איתה, מה גורם להבדל? עונה הגמרא, הללו בלשון רבים אמורות ומשה מפי הגבורה אמרן, והללו בלשון יחיד אמורות ומשה מפי עצמו אמרן. שאת הכללות בתורת כהנים בספר ויקרא, משה נעשה שליח לומר, כך אמר לי הקדוש ברוך הוא, שהרי הם אמורים בלשון של ונתתי והפקדתי ושילחתי, שזה אומר מי שהיכולת בידו לעשות. אבל הכללות שבמשנה תורה, דהיינו בספר דברים, שם כתוב בגוף שלישי, יקחה השם, ידבק השם בך, זה כללות שמשה אמרן מאליו, שאם תעברו על מצוותיו של השם, הוא יפקיד עליכם. נראה את הדברים בפנים. בכללות בספר ויקרא כתוב בלשון רבים ומשה מפי הגבורה אמרן. בלשון רבים כתוב ואם לא תשמעו ולא תעשו ואם בחוקותיי תמאסו ואם את משפטיי תגאל נפשכם והפקדתי עליכם וזרעתם ונתתי פניי בכם ונסתם ואין רודף אתכם. והדבר השני שמשה מפי הגבורה אמרן כשליח ולכן הם מופיעות בלשון יחיד ואם לא תשמעו לי.
ולא טובו לשמוע לי, והלכתי אף אני, גם אני. שזה הכל לשון יחיד. לעומת זאת, בכללות, בספר דברים, הם בלשון יחיד אמורות, שכתוב, אם לא תשמע, ובאו עליך. ומשה מפי עצמו אמרן, ולכן הוא אמר, בכל השם אלוקיך, או ישלח השם בך, או ידבק השם בך. הוא מספר את הגמרא שלוי ברבותי, הווה קרי וכמה גמגם, כמי דרבונה בארורי. הוא היה קורא את הכללות שבמשנה תורה בספר דברים, במרוצה ובקושי. אמר לו רבונה, אכן נפשך, לא שנו אל הכללות שבתורת כהנים, אבל שבמשנה תורה פוסק. אם רצונך להפסיק, אתה יכול להפסיק, הועיל ואתה קץ בקריאתן. וחוזרת הגמרא לדון בעניין הכללות, תניא שנינו בברייתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא הסופר תיקן להם לישראל שיהיו קוראים את הכללות שבתורת כהנים קודם עצרת לפני חג השבועות, ואת הכללות ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. ושואלת הגמרא, מה היא טעמה? מה הטעם לתקנה הזו? אמר אביי והיא תימה, ויש אומרים שאמר את זה ריש לקיש, כדי שתכלה השנה וכללותיה. וממילא השנה החדשה תתחיל ללא כללות. שואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין שבמשנה תורה איקה יש את הטעם כדי שתכלה שנה וכללותיה, שהרי זה חל באזור ראש השנה, אלא הכללות שבתורת כהנים אתו עצרת ראש השנה היא? האם עצרת זה ראש השנה שאמרנו כדי שתכלה שנה וכללותיה? עונה הגמרא, אין, כן, עצרת נמי ראש השנה היא, דתנן, שכך שנינו במסכת ראש השנה, ובעצרת על פירות האילן, שחג השבועות זה זמן הקציר וזמן פירות האילן, ואז נידונים עליהם, לכן גם חג השבועות נחשב כראש השנה. מביאה הגמרא מימרה נוספת של רבי שמעון בן אלעזר, תניא שנינו בתוספתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אם יאמרו לך זקנים סתור, דהיינו תהרוס, וילדים יגידו לך בנה, בכל זאת סתור ואל תבנה, מפני שסתירת זקנים היא בניין, ובניין נערים היא סתירה, וסימן לדבר, וראיה לכך. שסתירת הזקנים זה בעצם בניין, זה הסיפור של רחבעם בן שלמה. שכאשר הוא ירש את המלוכה משלמה אביו, העם ביקש ממנו להקל את העול שהיה עליהם. הזקנים אמרו לו להקל את עול העבודה, דהיינו סתור, תהרוס את העבודה. אבל הוא העדיף לשמוע על הילדים שאמרו לו בני. דהיינו תכביד עליהם יותר, זה יעשה יותר בניין. והסוף היה שנקראה המלוכה. ולעניין מה שאמרה המשנה, שקוראים בתנרא בימים שני, חמישי ובשבת במנחה, ושקוראים כסדרן וזה לא עולה להם מן החשבון, תנו רבנן שנו רבותינו בתוספת את המחלוקת הבאה. מקום שמפסיקים בשבת את קריאת הפרשה בשחרית, שם ממשיכים וקוראים במנחה, ובמקום שמפסיקים לקרוא במנחה, שם קוראים ביום בשני, ואת המקום שמפסיקים בשני, שם קוראים בחמישי, ומהמקום שמפסיקים בחמישי, שם קוראים לשבת הבאה. זה דברי רבי מאיר. רבי יהודה לעומת זאת חולק ואומר, שמקום שמפסיקים בשבת שחרית, שם קוראים במנחה ובשני ובחמישי, ולשבת הבאה גם חוזרים וקוראים מאותו המקום. על כך אמר רב זיירה, הלכה שמקום שמפסיקים בשבת שחרית, שם קוראים במנחה ובשני ובחמישי ולשבת הבאה. מקשה הגמרא, ולימה שיאמר רב זיירה הלכה כרבי יהודה, למה הוא אומר מהי ההלכה ולא אומר מי אמר אותה? הפכנו דף, עונה הגמרא, משום דאפחי להו. משום שיש גרסאות שהופכות את השיטות ושונים את דברי רבי מאיר בדברי רבי יהודה ואת דברי רבי יהודה בדברי רבי מאיר. ומשום כך העדיף רב זרע להגיד מה ההלכה ולא מי אמר אותה שזה דבר שיכול להביא לידי טעות. עד לכאן דף למד א'.